הלו, יוני, כן, יוני אטינגר באולפן. איזה יפה, תענוג. למי שקר. יהיה אטינגר. וואו, אטינגר, אתה דמות מרכזית ודמות מאוד גדולה בהיסטוריה של הסקייטבורד הישראלית. כאילו, היית בין הטובים שהיו בארץ, והבאת הרבה השראה, מלא תחרויות כן. שהצלחת בהן, והיית כל הזמן בטופ, אם לא הראשון. מלא טכניקה כן. שמעניין אותי איך הגעת אליה תוך כדי עם כל המסע הסקייטבורד שלך וכל זה. ואנחנו נדבר ככה על כל אתה יודע, את כל השלבים שלך של הסקייטבורד, כל המסע הסקייטבורד שלך, איך הוא הגיע אליך, איך התחלת, איך כל הסיפור הזה התחיל אצלך. טוב, גדלתי בראשון. הייתי משחק בגיל 13, שחקתי כדורסל בעיר, אוקיי. והייתי הולך ברגל. והיה עיגול בדרך, עיגול כזה, גולפיטק, שהוא נסעו שם בסקייטבורד. במשך חצי שנה הייתי יושב ומסתכל, ולפעמים לוקח סיבוב. הייתי איזה יושב שנה כל יום זה? איזה שעה, מסתכל. הייתי ב-13, 13. לפני 30 שנה, בודק אותה, מסתכל עליהם. והייתי מנסה לבד, עד שאחרי חצי שנה, זה שתמיד נתן לי סיבובים, אמר אני פורש, אני אתן לך את הסקייטבורד. נתן לי הסקייטבורד, והתחלתי לנסוע. עזבתי את הכדורסל, התאמנתי מלא. בהתחלה הייתי עובד על לולי, עד שהייתי עובר פח. אז כאילו כל התרגילים שידעת בכלל שאפשר לעשות מהסקייטבורד, זה היה מהחבורה הזאת שמה. מה כאילו היה התרגיל הכי מטורף של התקופה הזאת שם, שאתה יכול, שאמרת, וואו, אני רוצה ללמוד את התרגיל הזה. פליפ. אוקיי, זה ממש בסיסי כאילו, ממש בחיתולים הסקייטבורד. כן. מה משך אותך לסקייטבורד שאמרת שאתה רוצה להתקדם איתו, בקטע של ללמוד תרגילים, בקטע של לנסוע יותר? כי זה היה נראה לי קשה. האתגר משך אותך להוציא את המיטב כן. מהסקייטבורד. מה היה השלב הבא שלך עם הסקייטבורד, שהרגשת שעלית מין ליגה? היה אחד שהוא היה נוסע הכי טוב, שאמר לי, שמע, אתה נוסע טוב, והוא לימד אותי. כן. הוא לימד אותי שבת 360, שזה היה קשה. כן. אז. ואז משם, לאן פרצו הגבולות שלך עם הסקייטבורד? עד אז הייתי נוסע רק על ג'אמפים, ג'אמפ. כן. ולא הייתי נוסע בספורטק. אוקיי. אז זה שהיה הכי טוב, אמר לי, בוא ניסע מוקדם בבוקר, תתפלח לספורטק וניסע. אוקיי, הייתי רואה... שרובי לא ישמע. רובי תפס אותנו. לא מאמין לך. אוקיי, כן. מה עושה? לא זוכר מה היה. אוקיי, שבטח באיזשהו שלב אחרי שרובי תפס אותך, בטח כבר התחלת לשלם בסופו של דבר, הגעת כן, לספורטק והיית כן, נוסע קבוע, כן. ושם... כן, ואז התחלתי להתחרות. אתה זוכר את כן. התחרות הראשונה? אני זוכר שלמדתי Impossible Lip Slide. מה? על מה? כן. על המעקה שמה. היה ירידה עם מעקה, עם שתי וואו. צינורות. וזה כן. כאילו בטח תחילת שנות ה-90 כזה, שזה נראה לי תרגיל פסיכי בלשנים האלה. כן. זה המצאה שלך שאמרת אני אעשה את התרגיל הזה, או שקיבלת השראה על התרגיל הזה ממישהו? וראיתי מסרטים. מה היה הסרט הראשון שהסתכלת על סקייטבורד? בליינד. בליינד, עם איך קוראים לו? נא, הילד הזה, שהוא היה ילד, גיא מריאנו, שהיה ילד? גם אוריינו, כן. כן, זה היה הסרט הראשון ש... וידאו דייז. כן. הוא השפיע עליך? היה מהסקייטרים שהשפיעו על הנסיעה שלך באותו, או שהיה שם כן. סקייטרים יותר טובים לדעתך? היה שם את ג'סון לי. כן, ג'ייסון לי, היה לו סטייל, אה? ג'ייסון לי. כן, אלופתא. ואחרי הסרט הזה הוא נראה לי פרש להוליווד. לא יודע, אשר כן, נסע עדיין. כן. אז נהיה כוכב הוליווד. עכשיו יש לו היום, כן. מה זה, סדרות היה לו? סדרות טלוויזיה? כן. ארל? והצלחת את הטריק הזה בתחרות שלך? את ה-Impossible Lipside? כן? כן, אבל זה הטריק היחידי שהצלחתי. זכית משהו? כן. בתחרות הזאת? במקום רביעי. מקום רביעי בבוגרים, נוער, ילדים? היה שם... זה הנוער. זה הנוער, אוקיי. זה הסבב הזה של רובי היה עושה, נכון? הוא היה כן. סבב ישראלי כזה. ואיך משמה, שאתה בתחרות הזאתי, ואתה זוכה מקום רביעי, בטח נדבקת עוד יותר בחיידק של הסקייטבורד. אמרת, כן. אני חייב ללמוד, אני חייב לנצח פעם הבאה. איזה תחרות אחרי זה היה לך? איזה אחרי זה הצלחות? היה עוד תחרות מהסבל. היה לי מקום שני. היו ספונסרים בתקופות האלה? כאילו, היו נותני חסויות או...
היה שם חסויות, היה אינטרסרף, היה מאווי נראה לי. מה זה מאווי? לי עדיין לא נתנו. זה לא חייב, זה דין. ומאיפה היית מביא את הסקטבורד? שכחתי לשאול אותך, כאילו. מאיפה, אחרי כשהילד הזה הביא לך בסשן הזה, בטח כנראה החלפת כמה סקטבורדים אחרי, או בטח היית צריך להביא ציוד חדש. מאיפה היית מביא? מרובי. מהספורטק, וואלה. ואז התחלתי לעבוד בספורטק. כבר בגיל הזה, 15-16? לא, 16. הייתי מתאמן הרבה גם. כי הייתי עובד שם, לא היה הרבה אנשים, אז הייתי נוסע. אז התחלתי להשתפר ממש. אוקיי. בסוף קיבלת איזה סוג של חסות? או נותן ספונסר שהגיע ו... התחלתי לייבא מ-SOH בקרשים. מה זה? SOH, זה סקייטון הייט. וואו, אוקיי. זה בסן פרנסיסקו. הייתי מזמין 20 קרשים וקומפלט. וואו. והייתי מוכר, הייתי מוכר אותם. בספורטק? לא, לא בספורטק. ורובי לא הרשה. נכון. היה רובי איתו. הוא היה שאני מוכר אותם. הוא אמר, תפסיק להזמין אותם, ותיסע בשביל, איך קוראים לזה, אינטרסרף. זה היה להם פאוול. אוקיי. אז זה החסות הראשונה שלי. וואו, אוקיי. ומה היית מקבל בתקופה הזאת מאינטרסרף? בקרשים. אוקיי. כמה שאתה צריך, כמה שאתה רוצה. כן, כן. אבל שברתי 3 בשבוע. זה היה קרשים חלשים. וזה סקייטינג? ואז היה גם אוקטיפוס. זה היה בנמל. הם הציעו לי, הם הביאו סנטה קרוז. סנטה קרוז חזק יותר. אז אמרתי סבבה. אז נסעתי בשבילהם, והייתי עוזר להם גם למכור אותם. אוקטופוס, אמרת, חנות אוקטופוס בנמל? לא מעניין מה, זה היה חנות סקייטבורד? כן, לא, ציוד צלילה. והיה להם כאילו סקייטבורד, צלילה ועוד משהו? אני חושב גלשנים. היינו חנות גלישה, צלילה וסקייטבורד, כביכול, אוקטופוס. כן. היה לך איזושהי נקודת דרך אחרי זה מסוימת, שאולי נוסעת עליך? חול או שזכית באיזושהי תחרות? נסעתי לאמריקה. זכיתי בתחרות. אוקיי. אז נסעתי לאמריקה. זכית מקום ראשון? לקחת את התחרות? כן, לוזיה לא התחרה. אוקיי. כי לוזיה היה טוב אז. איך זה היה לנסוע עם לוזיה? הוא היה ממש טוב. הוא היה גם נחמד. הוא היה מביא לך, היה דוחף אותך כאילו ללמוד תרגילים? כן, בטח. כן, בטח. ואתה מגיע לארצות הברית, אתה הגעת לשם עם... נקודה מסוימת שרצית להגיע אליה, או היה לך איזשהו קישור מסוים, או שאתה לא יודע, אף אחד פשוט פריסט. נסעתי לסן פרנסיסקו, והקישור היחיד היה שהייתי בקשר עם סקייטון הייט, ה-SOH. אז עשיתי קטע של סקייטבורד. אוקיי. הראיתי להם אותו, ואז נתנו לי ספונסור שם. וואו, אמריקה. ספונסור ראשון, אמריקה. כן, כן. הייתם עושים טורים, תחרויות, איך זה עובד שם, באמריקה? לא, הם רק נתנו לי. כן. הם לא יותר מדי דחפו או אמרו, תעשה את זה, תעשה את זה, תעשה את זה. כן. אבל בקיצור נסעתי שם, נסעתי שם בפיר 7. כן, הספורט אגדי. הכרתי את כל הסקייטרים, כן. קרתי את כל הסקייטרים. והיה שם אחד, אירון יגר, שהוא התחברתי איתו ממש טוב. הוא היה אמצ'ר של, לא זוכר של איזה חברה. אוקיי. הוא אמר, בוא עושים טור ללוס אנג'לס. אז נסעתי איתו עם עוד אחד צרפתי, אספנו שם איזה צלם, וצילמנו בכל מיני מקומות. אני לא נסעתי כל כך טוב אז. כן? כי לא יצא לי כל כך לנסוע. הרמה שלהם הייתה הרבה יותר גדולה מארץ? כן, רמה טובה. זה הפתיע אותך או ש... הכל היה עם פופ. אוקיי. אז היינו עושים טריקים בלי פופ כל כך. אוקיי. היינו עושים את הטריקים, אבל בלי פופ. אוקיי. אפילו בספורטק שיש רמפות? כן. באמריקה לא נסעתי על רמפות. נסעתי רק סקייט. כן. צילמת שם בטח. כן, כן. אני זוכר, רציתי
סוויץ' פליפ, סוויץ' פליפ וסוויץ' וריאלי פליפ, באבא היידאוט, מהשבע שנה. יו, איזה ספוט, יאה יוני. כן, וצילמו אותי. יס, אני איפה הם השתמשו בזה? כן, השתמשו בזה לסרט מקומי. על האבא עצמה נסעת? חוץ מהמדרגות? לא. זה היה גבוה מדי. באמת, כן. אז הטריקים שמראים, שהראו שם בתקופה, זה טריקים משוגעים, כאילו, מה שהם עשו עליה. כן, בטח. בסן פרנסיסקו זה גם היה סצנה יותר באמברקדרו שם, נכון? גם היה שם סשנים. כן. בטח, שם... לא, זה כבר היה סגור שאני הייתי. כבר נסגר. ואז איך המסע שלך בסן פרנסיסקו מתמשך פה? חזרת לארץ או המשכת לאיפשהו משם? לא, חזרת לארץ. אני זוכר שהפסקתי לנסוע לתקופת מה. למה? לא זוכר. פשוט ירדתי מזה קצת. קיבלתי שוק מאמריקה. שוק מאמריקה, אוקיי. כן. ואז כאילו אמרת, כן, אני יכול להבין את זה, באמת, כן, אתה רואה רמה כזאת, אתה חוזר לארץ, חוזר למציאות, שם זה בטח היה מהסרטים, כל האווירה, כן. כל הסקייטבורד, כל הסשנים, וכן, אני יכול להבין. כן. ואז מה עשית אחרי שהפסקת לנסוע? היית עושה משהו אחר? לא עשיתי כלום. סתם בסבבה. חייתי לעבוד בחנות סקס. סקס? באמת? כן. איזה מצחיק. צחוקים, אחי. כן. וואו. אז אוקיי, זה בטח. אז קיבלתי חשק לנסוע עוד, אז הייתי נוסע בתוך החנות. אוקיי, סטייל. הייתי מתאמן על טריקים. בחנות סקס, יאן. כן. וואו. שומעים סרטים. אנשים היו נכנסים לשם בהסוואה כזה שלא יזהו אותם, אתה יודע. כן. לאיפה אתה לוקח את הסקייטבורד שלך מפה? חזרתי לצנה. היה ספוט מסוים? כבר כולם. אז היה גולדה. לא היה גימנזיה לפני? בגימנזיה לא הייתי נוסע הרבה. כן? אבל בסדר, נעבור לגולדה. איך? כן. איך התחילה גולדה, כאילו, שאתה כבר באת והייתה מוכנה? כאילו... לא, אני בחשונים ש... ש... שאהבתי את הפינות שם. כן. האדומות או בלבנים? בלבנים. בלבנים, הפינות זה הקוביות המרובעות האלה אתה מדבר? לא, הייתה שם פינה בסוף המסדרון, כאילו. פינה שאתה יוצא ממנה כן, כזה. כן, כן. אוקיי. כן, כן. למה כל כך אהבת אותה? לא, זה היה סבבה. בא טוב, זורם. כן. מה היית נותן על הפינות מסוגי טריקים? טסטים, אורגניזים. אבל איך, אתה סיפרת עכשיו בסן פרנסיסקו, אני חושב על זה, אתה כבר סיפרת שהבאת סוויץ' וריאל היל מהמדרגות, כאילו... איך הייתה התקופה כן. הזאת שפתאום אתה בכלל מחליט לנסוע סוויץ', כאילו, למדת כבר את כל התרגילים ברגיל, שנגמרו הטריקים ואתה כבר בא לנסוע סוויץ', או שזה פשוט... אז אני זוכר שהיה תקופה שפתאום הגיע סרט, לא זוכר... פלן בי בטח. פלן בי. אוקיי. כן, פלן בי. התחיל להיות הסוויץ'ים, אז למדתי את כל הסוויץ'ים בחודש. חוץ מסוויץ' אוסי. סוויץ' אוסי לקח לי בחצי שנה ללמוד. באמת? אתה גופי או רגולר? אתה רגולר, נכון? לא, גופי. גופי, כמוני, יאללה, אשכרה, גופי. אז בסוויץ' זה כאילו עם גופי אתה ברגיל זה עם רגל שמאל, אז פה פתאום עם רגל ימין צריך להקפיץ את האוסי כביכול עם האחורית כזה. אתה זוכר מה היה לך הקושי בלמוד את הסוויץ' אוסי? סתם אני ככה חושב על זה, מסקרנות. לעשות אותו 360. היה קשה לי. לסובב אותו, כאילו לא מספיק כוח בלסובב עם הימנית. כן. אני את האמת, לי זה היה קצת הפוך, הסוויץ' אוסי, היה לי יותר קל ללמוד מהאוסי, האוסי לקח לי הרבה זמן, הסוויץ' אוסי דווקא. וואלה. היה לי משום מה, לי, לא יודע, איכשהו היה לי יותר קל ללמוד את הסוויץ' אוסי מהאוסי. האוסי, היה לי איתו מלחמה, לא יודע, גם לא הצלחתי לסובב אותו, 360. כל זמן היה, לא מסתובב עד הסוף. אני זוכר את הפעם הראשונה שנחלתי את האוסי, נחלתי כזה, אתה יודע, אתה מסובב אותו, ואתה נוחת על הקדימה. רגל אחת על הנוס, רגל אחת על האמצע. וכל כך מבסוט, יאנו, יש, נוחתתי. כן. כן, וואלה, כן, אוסי,
באמת אחד התרגילים הקשים ללמוד על סקייטבורד, לדעתי. אני לא יודע, לך יש יותר ניסיון בללמד ולהראות. אבל כן, אוסי. אני רוצה לשאול אותך, אם יש לך מושג, מי המציא את השם הזה, אוסי? אוסי זה מרעננה. מה זה? איך זה התגלגל? כן, לא זוכר. אמרו להגיד שסיטרוס מזישים יותר מדי ארוך, אז אמרו אוסי. קיצרו, אוסי. יש לזה פירוש או שזה סתם כינוי? לא, לא, סתם כינוי. אוקיי, מעניין. כן. סגור. אז אנחנו עכשיו איתך, הגענו לתקופה של גולדה. כנראה סוף שנות ה-90, אני מנחש. ב-2002 הייתה התחרות הגדולה של רובי עשה. נכון, עם היציע. אבל אני לא הלכתי כל כך בתחרות הזאת. אבל 2000 השתתפת? שארתור לקח מקום ראשון. ארתור רשקובן. לא, לא, לא. לא השתתפתי, לא נסעתי אז. זו התקופה שאתה עוד לא, אוקיי. אבל לפני זה הייתה רדבול, לפני 2002, הייתה תחרות של רדבול בגולדה, שהם בנו את הרמפות שם מעץ. אתה זוכר? כן, נכון. שם לקחתי זה, שלישי. וואו, יאללה. מוטי לקח שני, אבל לודי לקח שני. זה היה תחרות. לקחתי שלישי, שלישי, צמוד עם הקינו. מה היית מביא בתחרויות האלה? מה היו הטריקים שלך לתחרויות? נולי מריאנו. על הבנק? לא על הבנק, על הפירמידה. אוקיי. לא היה שם, היה שם פינה? אני כבר לא זוכר. לא היה שם פינה. היה שם פינה. היה פינה. היה שם פינה, עם רווח. אוקיי, אוקיי. אז נולי מריאנו. אתה הצטפת בתחרויות? אני רק התחלתי לנסוע, הייתי ילד שם. אני זוכר בתור ילד, עליתי שם לבמה והבאתי אולי שם מהשש, ועשיתי היל פליפ על הבנק, רובי נחשב, אתה יודע, כזה עם עזרה של הידיים. אתה יודע מה זה הרובי נחשב הזה? גם עכשיו מעניין אותי. מה זה היה הרובי נחשב? אתה התחלת את זה, נכון? אני המצאתי. נכון, רובי נחשב, כן. איך זה התגלגל? זה היה בתחרות, זה היה בתחרות. כן. בתחרות שנצחתי. ב-98 נראה לי. למה רובי נחשב? מה, היית מביא טריקים והיית גורר אותם כזה? ואמרת, רובי נחשב? כן, כן. רובי היה מחשיב אותם? כן. רובי נחשב, יאה. אחרי היציע היה לנו דיזנגוף. כן, גם עליתי לגמר, אבל לא הלכתי בגמר. וואו. מה, איזה טריקים עשית בדיזנגוף? אתה זוכר? בניאנה. בניאנה, מהבנק הגדולה הזאת, והיה שם בנק לבנק כזה, כן? אני זוכר. כן, בנק לבנק. אני הייתי אמור להשתתף בתחרות הזאת, אבל נקעתי את הרגל באיזשהו דמו שלהם לפני, של רדבול, שבאו שם לספוט בחיפה. אבל אולי זה היה לטובה, אני יודע? אולי הייתי משתגע שם ומתכסח, כי לא הייתי בשל עדיין לדברים האלה, למרות שכל כך רציתי. כן. אתה יודע, כן. הכל קורה לטובה לדעתי, אבל בסדר. כן, דיזנגוף, כן. הייתה תחרות היסטורית בשביל הארץ, כמה קהל כן. היה שם, כמה סקייטבורד. היה את קיסריה עוד לפני הסבב, אחרי זה באמפיתיאטר. כן, בקיסריה לא הלך לי. גם לי לא הלך. שם שתם השתתפתי פעם ראשונה בתחרות של רדבול, בבוגרים כבר, כאילו, איתכם ביחד. כן. שם נכנסתי. כן. עשיתי שם על הרל משהו, קרוקט בקליפ, וזהו. ואולי טיפתי על הלייץ'. נכון, אני זוכר. אני זוכר את זה. כן? זה כבוד. כבוד שזכרו בשבילי את הטריק הזה. הטריק היחידי שהבאתי אולי בכל התחרות הזאת. כן. זה אבא ניסה למתחן. נכון, כן, כן. איך שאתה מתחיל מהבמה שם. כן. אני פחדתי אפילו לרדת את מהצד השני, לכיוון השני. פחדתי לרדת את הרמפה הענקית הזאת. לא ידעתי לנסוע רמפות. לא הייתי יורד קווטרים נראה לי בתקופה הזאת. לא היה לנו סקייט פארק בחיפה. אבל זה... אוקיי. אז הנה, עכשיו, אחרי התחרות רדבול האלה, פתאום נהיה סבב. ואז מה זה? הם עשו 4 תחרויות בכל הארץ. היה בנתניה. 6 תחרויות נראה לי. 6? לא, אני זוכר 4. אני לא יודע מה זה. אתה חושב זה 6? 6 זה היה בתקופה של רובי. לא, זה יכול להיות 4. בתקופה של רובי הוא היה עושה 6. פה אני זוכר 4. אפילו דיברתי עם בני, הוא גם אמר 4. היה בירושלים בגן סאקר, היה בנתניה. אוקיי, היה בנתניה. היה ברעננה. ברעננה, ועוד איפה ש... היה בספורטק. ובספורטק. והיה בחיפה. איפה היה? אז נתניה לא היה, בחיפה. אבל חיפה זה כבר היה מחוץ לסבב. לא, נתניה היה. לא, לא, זה היה בסבב.
באמת? כן, נתניה היה. נתניה היה, אני זוכר, איך קוראים לזה? פארק מאיה? כן, פארק מאיה, נתניה היה. אני זוכר. עשיתי שם, אני זוכר, עשיתי על הרל בירידה, עשיתי פרונטסייד בלנדסייד כזה, לפייקי. וואלה. הייתי עושה שם על הפירמידה, בסבב הזה. איזה יופי. כן, זהו, אז כל הסבב הזה, אז תחרות, ובכל הסבב הזה שדיברנו עליו, של נתניה, ירושלים והכל, והיית באוברול, לקחת מקום... שני. וואו. כן, ארקינו לקח ראשון. היית עושה גם בסטריקים, בגלל שהיה לך את כל הטכניקה, והיית עושה מלא... היית לוקח גם בסטריקים, לא? היה גם בסטריקים בסבב הזה. כן. אתה זוכר איזה טריקים היית נוחת שם? סוויץ' שילפי ביקספין. מאיפה הייתה כל ההשראה לטכניקה הזאת, שאת בתקופה של התחרויות והכל? מסרטים. רציתי כאילו להיות קרוב לאמריקה. ופה גם התחלת לצלם הרבה וידאוים, לעלות ליוטיוב, נראה לי, מלא טריק טיפס. כן. היית מצלם גם קטעים, כאילו פארטים, אני מדבר, קטע סקט, סקט בו. כן. היה, ב-2006, היה גם סבב, או היה כמה תחרויות, לקחתי ראשון בכולם. אני זוכר חברה שלי הייתה בחול, כן. אני נסע לטיול, ואני לקחתי את כל התחרויות. וואו, אני זוכר את התחרויות. היה גם Game of Skate, Game of Skate ניצחתי מלא. הנה זה, Game of Skate אני זוכר, כן, Game of Skate לקח, היית תותח ב-Game of Skate. זה היה... כן. גם ברוסיה לקחתי פעמיים מקום ראשון. כן, איך הגיעו אליך מרוסיה? זה שוצי. שבונה את הרמפות לאליפויות אירופה. נכון. הייתי נוסע לתחרויות באירופה. היו מזמינים אותך? איך גילית על התחרויות האלה? לא, אני ראיתי אותם ביורוספורט. ביורוספורט היה את היורופ. באמת? והיה שם תחרות של מה, של באזל? כן. לא, לא באזל, היה מינכן. מינכן. מונסטר, לא? מונסטר. לא, לא מונסטר, של הסבב. מינכן. האירופאי. וואלה, לא יודע. כן. לא יצא לי לראות את זה שם. הייתי במינכן, עם נגלר. אה. נגלר גם סקייטר שאתה צריך לזה. נגלר? וואו, ממש טוב. כן, ברור, כן. כן. בקרבי מאוד. טכני, כן, טכני בגולדה. המלך של גולדה היה שם. כן. כן. מה הוא היה? עושה נולי דאבל היל שם, על השבע, במיניסטור. איזה טריק מטורף לתקופה. כן, נכון. היה עושה נולי היל פליפ, נו סלייד, על כל דבר שם. על כל דבר, על כל דבר. נולי היל פליפ, היה נולי היל פליפ הטוב בארץ, לדעתי, הטופ של הנולי היל פליפ שיצאו בתקופה הזאת. נולי, בכלל. נולי, אוקיי. עכשיו אתה מדבר על נגלר, אז זה כנראה תקופה של סטריט משין. אחרי שחזרת לנסוע, אתה זוכר את הספונסר הראשון שהיה לך? לייטוול. והם כאילו, והיה להם קבוצה גדולה, הייתם טים גדול. הייתה אתה, בועז, ג'ונסון, אודי, הייתם כאילו חבורה כזאת ביחד. אחרי לייטוויב, עברת... עברתי לבורדרליין. מלייטוויב לבורדרליין, למה היה המעבר הזה? כן, לא זוכר. אמרת נחליף, נחליף חנויות, לגוון. כן, לא, לא, אני זוכר ש... שבלייטוויב אחרי התחרות דיזינגוף גם משקתי לנסוע, גם מצא לי חשב. אוקיי. אחרי חצי שנה חזרתי. אוקיי. ו... תקום לזה, או אחרי שנה חזרתי. ואז בורדרליין, גיא נילץ קישר אותי. וואו, אוקיי. ואז התחיל לצלם אותי. שעשית... הסרטון הזה שצילמת עם ארתור, שהוא עשה... זה גיא נילץ צילם. נכון. שהוא עשה את ההיל פליפ אינדי, ומה אמרת שם, מאחורי הקלעים? יא, יא, קזקזלס מטרי, היל פליפ אינדי. יס. יא, תגיד. איזה צחוקים, זו תקופה של הרבה צחוקים, אה? כן, כן. מה היה הסיפור מאחורי ההיל פליפ אינדי הזה? לא זוכר, הוא היה טוב בזה. כן. היה עושה את זה שם, אז... היית מביא כל מיני יציאות כאלה, כל הזמן היה איתך צחוקים כזה, היית מביא קטעים, כולם היו נקראים, תמיד היית מעלה אווירה וזה, לא יודע מאיפה היית מביא את הקטעים האלה. כאילו, לא לכולם יש את הכישרון הזה
להצחיק בן אדם ברגע, כאילו. לך פשוט היה כישרון טבעי כזה, שפתאום היית מוציא משפט, ואחי, וכולם על הרצפה. כן. ואז מבורדנליין, היה לך את המעבר הזה לסטריט משין? כן. ופה... למה פתאום החלטת אחרי שהיה לך את הסידור עם בורדנליין? כי אושרי הציע לי 1,000 שקל בחודש. וואו, איזה סטייל. אבל כן, אבל בסוף הוא לא שילם. אושרי. אוקיי. בהתחלה, אבל לפחות... נותן לי קרשים, קרש בחודש. אוקיי. ואפילו בהתחלה לא הביא לך? לא, אולי נתן פעם אחת. הוא שילם דמי כניסה. כן, דמי כניסה לטים. ואז אתה כאילו, ואז אתה אצלו. סטריט משין. ושם איתם, צילמתם את הסרט הזה, סטריט משין מובי, שהיית הפתיח המצחיק הזה. כן. היה משהו מעניין בבורדנליין, או שזה היה תקופה קצרה, ואז עברת לסטריט משין? לא, היה תקופה קצרה. עם מי היית מצלם? כאילו, אתה עושה את כל הקטעים עם הוידאו, חוץ מגיא נילס שאמרת שצילמת איתו? זה היה, איך כולו, שמעתי. איך היה החיבור שלו? הוא היה מנצח תחרות של ילדים. נכון. אבא שלו תמיד היה מביא אותו, אני זוכר. כן, בתור ילד, לקח את זה מאוד מקצועי. כן. והתחלת את הערוץ יוטיוב הזה שלך באותה תקופה? שאתה מעלה? כן. מה גרם לך להתחיל ללמד טריקים ביוטיוב? לעשות את ה-how to? לא זוכר. ביקשו ממני, אני חושב, בפייסבוק. אוקיי. כי לימדתי סקייטבורד, אז הייתי עושה שיעורים פרטיים. כן, זה לגיטימי, הרבה אנשים עושים את זה היום. כן. הרבה אנשים מלמדים, פתחו בתי ספר. היה לך טריק מטורף ביוטיוב שהסתכלתי לאחרונה, בדקתי את הסרטונים האלה וראיתי את ה... מה זה היה? נייטמר. מאיפה השם הזה? נייטמר. לא, לא יודע. נראה לי אתה היחידי שהיית עושה את הטריקים האלה בארץ, כי אף אחד לא היה עושה אותם. לא, אף פעם לא ראיתי מישהו עושה את הטריק הזה. יש לו שיטה מסוימת? חזק. חזק ושפיץ. טריק טיפס. יוני אטינגר. חזק ושפיץ. היית גם עושה את ה-UC דאבל פליפ, נכון? אותו דבר? חזק ושפיץ. כן, כן. הייתי עושה גם סווישים דאבל פליפ. נולי דאבל פליפ. נולי ורל דאבל פליפ. נולי נייטמר כאילו. הייתי עושה את זה בגיימר סקייט. באמת? אין סיכוי, אין סיכוי נגד הטריקים האלה, אחי. כן. היה לך טריק ש... היית מסיים איתו משחק, כאילו, תמיד, שהיה אין מצב, כאילו, שהיית גומר את הבן אדם, כאילו, עם הטריק הזה? סוויץ' דאבל ורלפים. יענו, הנייטמר. כן, זה הנייטמר. זה סוג של חצי נייטמר. חצי נייטמר. סוויץ' דאבל ורלפליפ. אז זה טריק, זהו, יענו, פינישים, כמו במורטל קומבוט, פטליטיס, יענו. כן, אף אחד לא יודע. לגמרי. ואיפה כל התקופה הזאת שאתה, איפה אתה נוסע בזמן התקופה הזאת? גולדה. גולדה זה המספר אחד. תמיד היית כאילו גולדה. עושה שנים בגולדה? כן. אם לא הייתי מצלם, זה היה גולדה. אוקיי. ובערוב סטריט היית מצלם. היית מתקשר לשדמתי, תמביא אותו. כן. נוסע אחריך עם המצלם. הייתי מצלם לו 50 שקל על כל פעם שהיה בא. זה היה ביוזמתך או ש... כן, בזאתי. הוא משקיע פה את הזמן שלו. פרגנת לו? כן. איזה סטייל. כן. אתה חושב זה מה שאנשים צריכים לעשות? כאילו שהם צלמים סקייטבורד? כן. או שיש סוג מסוים שזה... בן אדם יושב, צלם אותך, או נוסע ומצלם אותך. עובד קשה. אבל גם יש את הקטע הזה שאתם חברים, ואתם צלמים ביחד, ו... כן. ואולי זה גם... אם היה לו משהו לצלם, אני הייתי מצלם אותו. כאילו היית מחזיק את המצלמה בשבילו גם. כן. היה עושה לך החזר כספי על זה? סתם, אתה יודע. לא. כן, אני צוחק, אני צוחק. כן. צחוק, כן, צחוק. בצילומים, תמיד שהייתי הולך ומנסה לצלם, היה לי 100% הצלחה. הייתי חושב על טריק וספוט, היה לי 100% הצלחה. תמיד הייתי מצליח. לא, היית מפספס יום צילומים. יום צילומים עם אטינגר, זה יום הצלחה, כאילו. מוציא טריק, שתיים, או כמה שצריך. איך היית ניגש לצילומים? היה לך את ה... היית מצלם סקייטבורד. אתה יותר חושב על הטריק או שיותר חושב על הספוט? גם וגם. ואז מחבר אותם ביחד. חבר אותם. הבנתי, כן. כן. איך בנית את הפארט שלך? היית כאילו מביא את התרגילים הכי מסובכים, הכי טכניים? כן. שיהיה צילום מכל טריק.
שהיה לי הרבה טריקים. לאסוף לקסיקון. בכל ספוט. לקסיקון, כן. לקסיקון, כן, אנציקלופדיה. התחלתי תמיד מהדברים הקלים, ואז עברתי לדברים הקשים. כמו Game of Skate. פליפ, היל פליפ. ואז בסוף מביא את הדאבלים. אתה זוכר אנדרים, טריקים מסוימים, שממש, שאתה... אני זוכר, נולי איסי ביקסבין, כן. מהשלוש טריבונות בזה, בראשון. במקיף. במקיף. זה כאילו, היה טריק סיום שלך? לא, טריק סיום זה היה בן יאנה. בניין, נכון, מעל הגדר עם הזה. בשנקין. כן. זה היה לגמרי. וכל זה וכל הסרטונים, היית מצלם, היית זורק את זה ברשת, כאילו, ליוטיוב, לקהל הרחב. כן. היום כאילו אתה רושם יוני אטינגר, ביוטיוב מלא סרטי סקייטבורד. כן. חוץ מהספונסר של סטריט משין, היה לך עוד ספונסרים של הרלי וספיידר. אתה זוכר איך זה קרה? חמש שנים. הם היו משלמים לך על זה? לא זוכר, הם הגיעו אליי. אוקיי. היית מקבל תשלום? לא, הייתי מקבל מלא בגדים. אוקיי. מלא בגדים. תנקו. כן. זה ביחד? כי אמרתי לו בחוזה, שאני צריך לקבל כפול, כי אני רועס, או אני לא גולש שהולך עם זה. אני נוסע עם זה. נכון. כי היה לו טים גלישה. הרוב זה מותגי גלישה, ספיידר והרלי. כן. אז היית כזה סטריט משין, ספיידר והרלי, עם התמיכה והספונסרים. ועושה את השיעורי סקייטבורד. כן. ותוך כדי זה גם היית מתפרנס מנגרות? כן. עבדתי 10 שנים בנגרות. משהו שחיבר אותך מהסקייטבורד, שאהבת להתעסק בזה? לא קשור, פרנסה. אוקיי, אז אתה מסקרן, מעניין. כן. מפה לשם, סטש פתאום בא משום מקום. לא היה שאני הייתי. כן. וסיפרת, היה לך איתם גם, סטריט משין נסגר, הספורטק נסגר, נפתח גלית, נהיו פארקים כאילו, בכל פינות הארץ. כן. הסקייטבורד נראה לי כאילו בעלייה בתקופה הזאת, בארץ לפחות. כן, בלי תחרויות. רק שאתה היה סקייטבורד טוב. כן? אתה זוכר? כן. איך אתה מגדיר סקייטבורד טוב? היה הרבה סשנים. כן, הרבה אנשים בטח באו לנסוע. איפה היית נוסע? בגלית? איך שנפתח? כן, בגלית. כולם היו חמים על היורוגאפ, כולם הרביצו שם טריקים. כן. ואז כאילו הנה, באתי לשאול אותך על הסטש, פתאום נפתח סטש, כי אני יודע, אתה סיפרת לי עוד לפני שדיברנו, שגם היית נוסע איתם, ואז אתה כאילו, אין את סטריט משין, אז כאילו, מאיפה אתה מביא ציוד בתקופה הזאת? איך אתה מתארגן? אני זוכר שהתחלתי לנסוע על הסקייטבורד הגדול, הזמנתי, ראיתי סרטון שמישהו נוסע על הסקייטבורד גדול, ואז חיפשתי באינטרנט, והזמנתי, ואז נשבע לי הקרש, התקשרתי אליו, אמרתי לו, אתה יכול להביא לי עוד שתי קרשים כאלה, ותראה מה עשיתי בינתיים, כי עשיתי סרטון. אז הוא ישר הציע לי ספונסר. הוא ראה את הסרטון שלך? כן. איך קראו לך חברה? הוא היה מאמריקה. ארטווינג. ארטווינג, נכון. אבל בסטש, הייתה לך גם תקופה שם לפני הסקייט הגדול, לא? כן. תקופה קצרה. התחלתי כבר לנסוע על הסקייט הגדול שהייתי איתם. זה היה תקופה מעניינת? כן. עשינו טור, אני זוכר, לצפון. מלא סקייטרים טובים. כולם חברים, אווירה טובה. כן. ואתה כאילו עכשיו נוסע, המעבר הזה, סיפרת לי שלנסוע על הסקייט הגדול, זה היה כאילו... כאילו גילית את הסקייטבורד מחדש בשבילך, כאילו. כן, זה להתחיל את הטריקים מחדש. הכל שונה. הכל קשה יותר. זה החזיר לך את החוויה הראשונית של הסקייטבורד כנראה. החזיר לך איך שפעם ראשונה היית נושא סקייטבורד. אתה מין סוג של אתגר חדש שאימצת לעצמך. הסקייטבורד הגדול הזה זה דבר מטורף. אחי, היית יכול לעשות בורדסטייד, הלג'ים של גולד, נראה לי, לא? זה כאילו היה בדיוק מתחבר שם בין הגלגלים, כי היה כזה... זה נראה מרחב שלגמרי אתה יכול להחליק על כל דבר. כל דבר נכנס בו. כן. וזה הרבה גם טריקים עם הידיים. לא. אבל הוא כבד, קשה לעשות איתו פליפים מן הסתם. כן. היית עושה בטח יותר... אבל אני הצלחתי. הצלחת? אז... כן. הצלחת. הסקייטבורד הגדול היה יותר מדי גדול. אמרתי לו שאני חושב על לעצב קרש, כאילו...
קטע מושלם, הוא אמר בסדר, ואז הוא עשה לי פרו מודל. פרו מודל סטייל, אחי. כן. אבל היה לך גם פרו מודל עם זיון. עם זיון, כן, שתי פרו מודלים. שתי פרו מודלים מזיון. שתיים יצאו. זה זיון של אנדרנלין עדיין, לפני שגדי. כן. אז מי זה היה זיון? לא, גם גדי היה בהתחלה איתם. בתים? הוא היה אחד מהזה ששם כסף. מהשותפים של זיון. והטים הראשון זה היית אתה, בועז אקינו? ואקינו. שניכם. ואבי דהן. ואבי דהן. אבי דהן לא היה לו פרומודל, הוא היה זה. אמת שם. אחר כך העיפו את אקינו והביאו את נגלר. נגלר היה בזיון? לא ידעתי. כן, היה לו קרש. באמת, נגלר, לא ידעתי. כן. ואז אתה ונגלר עכשיו, הטים החדש עם אבי דהן בתור האמת של זיון. כן. אז הייתה תקופה, ואז זה כאילו זיון הפסיק. לא, לא היה יותר זיון. כן. לא הלך להם. כן. כאילו הם מכרו את הכל, אבל לא זוכר. לא זוכר, לא השתלם. לא השתלם. או שהם הסתדרו, אני לא זוכר. ואז גדי לקח, עליו את ה... כן. גדי לקח הכל כן, לבד. כן, זה לבד. כן, הוא אמר כן. נס. בסדר, זה נשמע מהסיפור של גדי, איך היה שם, מה שהוא יספר. כן. אז אוקיי, חוזרים לארסווינג. אז פה זה הפרו מודל השני שלך כביכול, אבל זה הראשון מאמריקה, שזה כבוד גדול. כן. שחברה אמריקאית עושה פרו מודל ליוני אטינגר, ארסווינג, הסקייט הגדול. כן. הוא עשה לי קרשים שאני לא אשבור. אוקיי. הוא עשה לי קרשים קרבון ופייברגלאס. וואו. שתי הצדדים. עשה לי שש כאלה. חבל הזמן, איזה קרשים. וכמה היה עולה קרש כזה? $150. לעומת $50 שזה קרש רגיל. לא, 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 סליחה, $100. כפול שתיים, כאילו, מקרש רגיל. כן, כפול שתיים, זה גדול. כן, גם גדול יותר, גם בגודל, גם בתשלום. כן. קרש גדול. בצירים וגלגלים היית משתמש באותו דבר, כמו של הסקט הרגיל, כאילו, לא היה משהו מיוחד, לא היה לזה סטאפ. הוא עשה גלגלים בגודל המתאים, כן. וגם הוא עשה, איך קוראים לזה? הוא עשה, הוא הביא צירים של הגודל המתאים גם. אז זה גם קרש רחב, כאילו, הוא גם לא, גם גדול וגם כן, רחב. כן, בטח. אוקיי. כן, בטח. כן, כי אחרת אתה כאילו אתה נוסע על מטטה, כאילו פיצה אם זה לא יהיה רחב, כן? חייב להיות רחב. וואו אחי, אני עכשיו, אני רק חושב על זה, לנסוע על סקייט גדול, אתה בטח כל טריק שאתה עושה, העמידה שלך משתנה גם כפול שתיים, כאילו אתה בטח עומד בשפגט כזה. הרגליים רחוקות, זה. ועל איזה מידות סקייטבורד היית נוסע לפני שהחלפת לקרש הגדול? סתם להבין את ה... 8.5. 8.25, מה שהיה. כן, אוקיי. ואז הכרת את אשתך לשעבר בתקופה הזאת? התחלת חיי נישואים? כן, כן. פה החברה נסגרה של הארסווינג? איך זה התפתח? כן, נסגר. נסגר, גם כנראה בטח לא הלך, לא היה, לא תפס. לא. הסקייט הגדול. למרות שזה מטורף. ראיתי גם באריזונה היה איזשהו סקייטר שהיה נוסע עם סקייט ענק. היה כן. גם איזשהו סקייטר. כן. היה לנו אפילו פה איזשהו בן אדם בהוואי, הייתי רואה אותו בסקייט פארק, גם נוסע סקייט ענק. כל פעם הייתי רואה אותו, הייתי נזכר בך. הייתי אומר לו, וואי, אם רק היית יכול להכיר לך את אטינגר, הייתם דופקים סשן. זה כנראה תקופה כזאת של הסקייט הגדול. כן. ואז אנחנו נכנסים לתקופה, אני לא יודע... עד כמה התקופה הזאת היא יותר מדי אישית, עד כמה אתה יכול לפרט על התקופה הזאת, אתה רוצה לשתף אותה? שכאילו ש... איזה תקופה? שאחרי שהפסקת עם הקרשים הגדולים, שהפסקת לנסוע... התחלתי לעשות את ה... ואז כאילו, וזה גם הכל, אין קרשים גדולים, אין יותר סקייטבורד, התחלת כן. כן. אז פשוט עושה אותך בן אדם אחר? זה עולם אחר? איך התקופה הזאת עוברת? כאילו, אם אתה יכול לתאר לי איך אתה נכנס ויוצא? הייתי מכור, הייתי כל הזמן סביב. ואז נכנסת לגמילה? הכניסו אותי לבית משוגעים. בגלל זה כאילו דופק את הראש חזק. כן, כן. ואז השתקמת, חזרת לעצמך לאט לאט. כן.
והיום אתה סבבה כבר? כן, לא מעשן, לא שותן. כן, הפסקת גם לשתות, אני זוכר, סיפרת לי. כן. ניתקת קשר כביכול מהסקטבורד, אתה כבר לא בסקטבורד, אתה כבר לא נוסע. לא, לא. זהו, סיימנו, סיימנו עם התקופה של הסקטבורד. כן. ומה אתה רוצה, מה אתה עושה, אם אתה רוצה לשתף, מה אתה עושה היום, פחות או יותר? שחק פוקר, באינטרנט. פוקר, אחלה, אחלה עיסוק גם. משחק מעניין. כן, של המוח, כן. להפיל את המוח, כן. כן. תקופה מעניינת. אני... כן. כן, אני שמעתי את הסיפורים האלה. לא ידעתי עד כמה אישי אתה רוצה להיכנס אליהם, כי אתה יודע, כמה בן אדם יכול לספר ולהוציא מהכל זה, אבל... כל הכבוד שנכנסת ויצאת מהנ**ק הזה. כן. ואני שמח שיצא לנו לדבר. אני מה זה מבסוט שזרמת. ששיתפת איתנו את הסיפור הסקייטבורד שלך. כן. זה היה כיף. כיף לדבר איתך. יוני אטינגר. כיף לדבר איתך, אחי. אם אתה יכול לתת כזה טיפ לדור הצעיר, לסקייטבורד. אל תעשו סמים. לגמרי. זה הכי חשוב. ומבחינת הסקייטבורד. תלמדו טריקים. יס. כן. ללמוד טריקים, לא לעשות סמים. נראה לי, דיברנו על הכל. זה היה שיחה מעניינת. כן. אתה זרם לך? כן. אתה שואל שאלות במקום. חבל שאני לא רואה אותך, שאני לא רואה את החיוך שלך מאחורי הטלפון. אולי בהזדמנות אחרת, אולי בעתיד. איכשהו נעשה, תחזור לתוכנית, ונעשה לך את זה כמו שצריך. אבל מאוד מודה לך, אחי. תודה רבה לך. תודה רבה על הזמן שהקדשת. תודה רבה על השיחה. אתה רוצה לדבר על משהו אחרון שעוד לא דיברנו? תחזור לסוע. אני אחזור לסוע איתך, אחי, בסשן. אני לא אחזור לסוע איתך. זהו? כן. כן. שלי זה די. אתה בקשר עם מישהו מהאנשים של הסקייטבורד? לא. ניתקת עם כולם. זה הקשר היחידי שאנשים ישמעו ממך. כן. אתה היית רוצה שאנשים יגידו לך שלום או יתקשרו מדי פעם או להביא את הקישור? כן, למה לא? יש לך אימייל אולי שירשמו לך? לא, יש את הטלפון. טוב, אני לא אשים את הטלפון שלך באינטרנט, כי לך תדע. כן, לא. אבל כן, אם, מישהו, כן. אם מישהו פונה אליי ורצה לדבר איתך, אתה מאשר לי להעביר את הטלפון כן. שלו, שלך אליו. כן, כן. כאילו אתה בסדר גמור כן. לדבר, לשוחח. כן. סבבה, אני אדבר איתך אחרי, אם אני אקבל כל מיני תגובות טובות, על כל ההשראה שהבאת לאנשים, שלימדת האנשים, שהבאת לצנה, הסקייטבורד הישראלית, אחרי הכל, לאדם גדול, לאדם יקר. כן. אני בדוק הרבה זוכרים, הרבה מכירים, הרבה מתגעגעים, ויהיה להם כיף לשמוע את הקול שלך, לשמוע את השיחה שלנו. ולהיזכר, להיזכר בתקופה ההיא שהייתה. כן, מה משתך, הכל בסדר? סבבה לגמרי, בסדר גמור. מאיפה היא? היא ישראלית? רוסיה. מרוסיה? כן, רוסיה. אז אתם מדברים רוסית? בבית רוסית, כן. יפה. ואיך האנגלית שלך טובה? כן, סבבה, אני מסתדר. בהוואי המצחיק זה שלכולם יש מבטא, אז זה לא מפתיע אף אחד. כן. אולי יום מן הימים... אני אתפוס איזשהו אמריקאי לשיחה, לשיחת פודקאסט באנגלית. אם אנחנו כבר נכנסים לזה, יש לנו נציג כן. אמריקאי שהולך להשתתף באולימפיאדה הקרובה לייצג את ישראל, וקוראים לו... וואלה, איך קוראים לו? קוראים לו יושי טננבאום. כן, אני מכיר אותו. נכון. ראיתי אותו בתחרויות. כן? באירופה? לא, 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 ראיתי אותו בטלוויזיה. שוחט. באינטרנט, סליחה. אינטרנט, אוקיי, אותו דבר. במדיה. כן. יש נציג חזק. כן. נושא טוב. נקווה שייצג אותנו בכבוד. כן. אז גם, יהיה לי מעניין לדבר איתו, לשוחח איתו באנגלית. נראה איך לזרום. להביא אותו גם לפרק. לעשות פרק עם יושי טננבאום. How did you start skating? אתה יודע. כנראה כאלה שאלות. כן. יאללה, זה כיף, כיף שיש לי את הפרק שלך לאוסף ההיסטוריה שלנו. סבבה. כן, הייתי חייב, אמרתי איך לא.
לא היה כזה פשוט למצוא את אטינגר. אבל עשינו את זה. הגענו לאטינגר. תענוג. מסקרן אותי, יש סיבה שאתה לא מדבר כמו פעם? מהתרופות. אוקיי. יש אותך, אתה שם. כן, בחי. כן. אתה עדיין אטינגר. מרגישים את אטינגר. כן. אתה רואה את הילדה שלך מדי פעם? כן, אתמול ראיתי אותה. כל יום שני. גם יום שבת אני רואה אותה. באה לבקר? לא, אני הולך אליה. אתה? מה אתם עושים? איך אתם מבלים? איך אתם מעבירים את הזמן? אוכלים וגם משחקים, רואים סרט, לא יודע, כל מיני. יפה. משחקים במשחקים. אני זוכר, שאלתי אותך אם יש סקייטבורד, מעניין אותי, אם פתאום התחשק לה לנסוע סקייטבורד. לא, לא נראה לי. לא, אוקיי. אבל אני סקייטבורד אמרתי. לא, אבל הילדה, אם הילדה פתאום, תראה סרטונים שלך. אם הילדה זה משהו אחר. אם היא תזרום על הסקייטבורד? סבבה. סבבה עם זה. כן, בטח. אתה תיתן לה טיפים? תיתן לה טריקים ככה? כן. ואז כאילו פה לא תהיה לך ברירה, אתה תהיה חייב לעמוד על הקרש. כן. לך יש עדיין את הסקייטבורד או שלא? כן, יש לי פה חמש קרשים, אוסף של חמש קרשים ליד היד שלי פה, ממש בפינה. אם היה לך וידאו הייתי מראה לך. וואלה. וגם הוואי, גם גלשנים. אתה גולש? ניסיתי. ניסיתי. לא. לא הצלחתי. אבל אני, כאילו, הצלחתי לרדת גל. אני יכול לקחת את הגל, כמו שהם אומרים, לקחת פינה. לא הכי טוב, אבל אני יכול לזרום איתו. אתה יודע, לרדת גל, יופי. עשיתי את זה. מה הלאה? כאילו, לא ידעתי לאיפה לקחת את זה הלאה. אז אני לא כזה חזק בגלישה. אבל סקימבורד אני אוהב. סקימבורד זה כיף, סקימבורד. כן, זה טוב. זה כיף. אז זה לרוץ, לזרוק את הקרש, לתת על החול, לתפוס כזה גל שנשבר על החוף, אז זה כזה, לא שאני מקצועי בעניין הזה, אבל זה כיף, אני נהנה מזה. שם יש אתגר, שם אני מתחבר יותר, כי זה עדיין ברגליים, ואתה פחות בים, אתה יותר על היבשה, אבל לא יודע, זה כזה באמצע, וזה כזה מושלם. כן. אם כבר לדבר בתחום של המים, בשבילי. כן, סבבה. אתה שומע? כן. אני צריך לקנות סיגריות, אז נסיים את השיחה. סגור, סגור, כן, זה גם היה אמרתי. סבבה. דיברנו הרבה, דיברנו מלא. כן. תודה רבה, יוני אטינגר. בכיף, קרקר. נשמור על קשר. סבבה. ביי, אטינגר, ביי. תודה רבה. יאללה, ביי. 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 ביי.